אהלן חברים, מה נשמע? אנחנו בעוד פרק של מאחורי האירוע. היום אנחנו נארח את יעל ויינברג מווייטסטאר. יעל היא צלמת וידאו, צלמת סושיאל באירועים, בחתונות. היום היא תספר לנו קצת על העבודה שלה, על מה היא עושה, היא תיתן לנו קצת טיפים מבחינת האירועים, מבחינת ההפקה של האירוע, מבחינת ההתנהלות של הצילום. בואו נשמע אותה, בואו נראה מה יש לה להגיד. אהלן יעל, מה נשמע? אהלן מתן, מה שלומך? מה קורה? הכל בסדר? מה העניינים? מצוין. אני ויעל מכירים הרבה שנים, היום היא תיתן לנו קצת מהעולם שלה, מהדברים שהיא עושה, ותיתן לנו גם כמה טיפים. יאללה. את רוצה קצת להציג את עצמך, לספר בואו מי את? נרוץ על זה. לספר מי את, מה את עושה. טוב, אז אני יעל, אני צלמת, עורכת וידאו, אני כבר מעל 15 שנה בענף של החתונות. וידאו, סטיל, הכל מהכל, בעיקר וידאו, וגם סושיאל מדיה. מדהים. בואו נתחיל בכמה שאלות, שאלת לך כמה שאלות, נראה הקטע מומחה, יאללה. את ההתנהלות של העבודה. אוקיי, אז מה הדבר הראשון שאת שמה לב אליו, שאת מגיעה לאירוע? אז מבחינתי הכי חשוב לי קודם כל שאני מגיעה לאירוע, אם להכנות או לאירוע עצמו, הכי חשוב לי קודם כל זה לבדוק מה הדינמיקה בין האנשים שאני מצלמת, כי זה אחר כך מה שאני גם מוציא בפריים עצמו, בווידאו. מדהים. יש לך איזושהי דרך, או נשאל איזה אחרת, איך את גורמת לזוג עכשיו, שאת מגיעה לצלם חתונה, איך את גורמת לזוג להרגיש בנוח בזמן הצילומים? כי יש הרבה שלא אוהבים להצטלם, איך את גורמת באמת לנוחות הזאת? קודם כל לי חשוב כאילו ברמת ההרגשה, הם מרגישים בסופו של דבר לא כצלמת שמגיעה, אני כמו אחת מהחברות של הכלה. אני אחד מהחבר'ה, אני אחד מהחברות שלה, אני באה, אני עושה שמח, אני מתרגשת איתה ביחד, ואני חוק ברזל שאני מקפידה עליו, זה אפס בימוי. אני לא אומרת, לא מעמידה, לא אומרת איפה לעמוד, למעט, אתה יודע, דברים ככה קטנים, אם הם עומדים במקום תאורה שהוא פחות מוצלח, כן. אבל אני אפס בימוי, ואני באמת מאמינה לתפוס את הרגע כמו שהוא. זה את הרגעים אותנטיות. הטבעיים, כן. את האותנטיות, את הרגעים הטבעיים. יפה. יש איזשהו רגע שאת הכי אוהבת לצלם? הרגע כאילו שהוא מבחינתך ה-must, ה-highlights כאילו? הרבה אנשים לא אוהבים לתפוס את המסביב. סתם דוגמה, אני אתן לך דוגמה, נגיד עכשיו אתה מצלם הכנות או חוץ בתל אביב, אז הרבה אנשים וצלמים לא יצלמו את מה שקורה מסביב, אותי דווקא כן מעניין התגובות של אנשים שרואים זוג עכשיו. אותי מעניין אנשים שלא מכירים את הזוג, איך הם מגירים לזוג, מעניין אותי הרקע. כן. זה משהו שאני ממש אוהבת. יפה. אני אשאל אותך שאלה שיותר קשורה לסושיאל, כי את גם מתעסקת בסושיאל. נכון. שככה תיתן גם טיפ למי שרואה. איך את, עכשיו את צילמת סושיאל לאירוע, סבבה? צילמת חתונה, לקחו אותך כצלמת סושיאל מתחילת היום עד סוף האירוע או באירוע עצמו. איך את בוחרת מה עולה, מה עולה לאן, מה לא עולה, מה נשאר בעצם, מה נגרס, נקרא לזה ככה, מה עולה לרילס, מה עולה לתוכן רגיל, מה עולה לסטורי. אז כצלמת סושיאל, להבדיל מהתפקיד שלי כצלמת וידאו, בחתונה יש לי תפקיד מאוד ברור. כצלמת סושיאל יש לי הזדמנות לעשות רגעים שלא רואים כאילו בסרט עצמו. רגעים שלא רואים שהם לא סטנדרטיים, כל מיני צחוקים, אם זה מאחורי הקלעים שלא רואים אותם, עם הכלה והחברות שלה, כלה והשאר הצוות, רגעים כל מיני שהם בעיקר הומור. אני אוהבת לתפוס הומור כזה, את הדברים שמעלים חיוך, את הדברים שמעלים חיוך, את הצחוקים, זה משהו שאני מאמינה בו, וגם כאן אני מקפידה על אפס בימוי. אני רואה הרבה בימוי בתחום הזה של הסושיאל, וקלות שמזמינות צלמת סושיאל, והן פתאום הופכות להיות איזושהי דמות, משהו שהוא לא אין. כן. אז כאן אני דווקא אגיד, זה שזמן צלמת סושיאל, את יכולה להישאר כמו שאת. התפקיד של צלמת הסושיאל זה לתפוס רגעים שהם טיפ-טיפה אחרים מהצלמים הרגילים. כן, את הרגעים האותנטיים יותר. נכון. לתפוס איזה משפט ככה שלא היו מכניסים אותו בעריכה בסרט. אוקיי, ועוד שאלה כצלמת סושיאל. איך את בוחרת את הניהול של היום צילום שלך? איך את יודעת, קודם כל איך את בוחרת את הניהול של היום צילום שלך, וגם מה אנשים צריכים לדעת שהם לוקחים אותך כצלמת סושיאל? מה אנשים צריכים לדעת שלוקחים אותי כצלמת סושיאל? אז קודם כל חשוב לי
שחשוב לי שיהיה לי דינמיקה עם שאר הצוות, עם שאר הצלמים, לעשות איזושהי היכרות איתם, שאני לא אפריע לשאר הצוות, זה גם חשוב לי בסופו של דבר, גם כצלמת וידאו שפוגשת צלמות וידאו, צלמות סושיאל אחרות, להיות איתם בדינמיקה עם שאר הצוות. ואיך ההתנהלות שלך, איך את מנהלת את היום שלך כצלמת סושיאל? את מגיעה עכשיו לצלם זוג, איך את מנהלת את היום שלך? איך את יודעת ממה להתחיל, מה לעשות? זה מאוד מאוד משתנה, זה מאוד משתנה בוואי, באווירה, גם בעיקר מה הלקוחה בסופו של דבר, וחשוב לי להיות מאוד קשובה לזוג, לצרכים שלהם, לרצונות, לבנות לוז שהוא גם ריאלי. הרבה פעמים אני רואה שבונים איזשהו לוז שהוא כמו מרתון לחתן קלה, ולי חשוב שלזוג בסופו של דבר יהיה נוח, שהם ייהנו מהיום שלהם, זה הכי חשוב. נכון. ככה, לסיום קצר כזה, יש לך איזה טיפים לזוגות או טעויות שאנשים עושים שנתקלת בהם, דברים שאת רוצה להציף, להגיד לאנשים שרואים אותנו אולי שהם ידעו לא לעשות את הדברים האלה? אז קודם כל, דבר ראשון, אני חושבת שצריך לבדוק קודם כל את התאורה באולם. הרבה אולמות משקיעים אלפי שקלים על האירוע, על החתונה, ואז מגיע החופה, ואין מספיק תאורה באולמות, שזה משהו שצריך להציף אותם בהרבה אולמות בעיניי. לבדוק קודם כל את החופה, איך היא נראית בלילה, איך היא נראית בכמה אירועים, אם אפשר, ולדבר על זה עם האולם, שיהיה להם תאורה, זה הדבר הכי חשוב. התאורה נדבר מבחינת סושיאל או מבחינת צלמת באופן כללי? מבחינת המקום עצמו באולם, לא מבחינת הצילום, מבחינת האולם, כן, עצוב לי לראות מקומות שלא משקיעים מספיק בתאורה, או היה אפשר לתת איזשהו טיפה, איזה לד כזה קטן מבחינת האולם עצמו, וזה היה נראה הרבה יותר טוב בשביל הזוג. מדהים. וגם עוד משהו, תהיו אתם, כאילו לא צריך להיות מישהו אחר בגלל שפותחים מצלמה. כן, לגמרי. אז תודה יעל, נתת פה הרבה דברים שיכולים לעזור, אני בטוח שיעזרו ויכולים לעזור לאנשים שעושים אירוע, לזוגות או כל אירוע כזה או אחר. תודה רבה לך שבאת, היה כיף, ועוד פעם אני אגיד תודה על העזרה בצילום, בעריכה פה. אנחנו נגיד גם תודה עוד פעם לאלוה סקייפול, שנתנו לנו את המקום שלהם לצלם, המקום המדהים הזה. איזה מקום מהמם, תקשיבו, הצגה. כן, אז זכינו שקיבלנו את הלוקיישן הזה. נכון. ושוב תודה יעל. נתראה בפודקאסט הבא. יאללה.